ביצוע באמת באמת מרגש. בשיר הבא, כוח האמונה, אנחנו פוגשים את משולש האהבה המוכר, הטלנובלה של התנ"ך, יעקב, רחל ולאה. סיפור מורכב ומוזר לעתים, שמזמין אותנו לחשוב, להרגיש, וגם לכתוב ולהלחין. אני בטוחה כי כל בן אדם מצא את עצמו ברגע קשה בחיים, רגע בו עצם את עיניו ונשא תפילה. השיר הבא מזמין אותנו לרגע שכזה. אז הנה טל, לירוז, נדב, אורי, תומר, נתנאל וגל, עם השיר כוח האמונה, שיר שכתבה טל מקמיל. משפחה וילדים ושנשארתי